לו. יואו, אימא'לה, מה זה הריח הזה? מהשום? לא, אולי מהמצל? אולי בכלל מהטונה? מלא מאפים, ממתקים, חטיפים, קנים, שוקו, לא טעים פה בכלל. תגידי, שכחת שהמנהלת ספורטיבית אוכלת רק אוכל בריא? ראשית, ממתקים מכינים מסוכר לבן. שנית, את המאפים מכינים מקמח לבן שאינו בריא. שלישית, תקני הבוקר הם מזון מעובד. רק שתדעו לכם, חטיפים במגזר מעובדת ואינה בריאה. אוף, יצא לי כל החסר. תרגיע, גם ככה הכל פה חסה. יואו, מתי המנהלת הזאת או, מה תעשה עם הפלאפון? ועוד בחדר המנהלת, את נורמלית, זה 4 נקודות בתור. אל תדאג, יש לי דיבור מהמנהלת, היא מרשה לי. תגיד, נועם, מה אתה עושה פה? אתמול דחפת אותי בהפסקה. היא דחפתי את או שאתה... נכון, אני ראיתי אותך. את דחפת והעלבת את רוני, שאפילו יצאה מהכיתה בלי בקשר של מהמורה. המנהלת מגיעה. בוקר טוב, תלמידים יקרים שלי. בוקר טוב, המנהלת. שבו בבקשה. האם אתם יודעים מדוע אתם כאן? אז אומר לכם. קודם כל, נועם ואור, שמעתי שהפגנתם רגישות רבה לחבריכם והתנהגתם על פי כל הכללים של דרך ארץ. כל הכבוד, אני גאה בכם. ובמיוחד אור, שמעתי שנקמלת מהאייפון. ובמפגשים שלי אנחנו מדברים. נו, תספרו, שפכו, מה מורים עושים לכם? שפכו! הבנתי! בואו נמשיך הלאה בסיפור הבית-ספרי שלנו. כותבים יחד את סיפור בית הספר. וכל קבוצה תמשיך את קודמתה. היה איש מבחין! והיה צריך לחתוך לו את הראש! היה צריך לפתות לו את הדם! היה מפחיד! ונמשיך בשיעור הבא! ארוחת בוקר, התכבדו נא! גזר, אולי חסת? לא תודה. בתולוגי הוראות, הופ, 1, 2, שלא תפסידו חומר! אני צריכה ללכת לרוץ מתופפים שלי!